תכף אתה מקרן, פשוט לא יהיה תיאום. ההרצאה שלנו היום זה סוג של קורס בין הרצאה אחת, איך באמת מגיעים למצב שאדם יוכל לפתור חלום. הרבה פעמים יש לנו תחושה של לפתור חלום זה משהו מיסטי, משהו קבלי יותר, משהו שזה לא אני בתור האדם הפשוט יכול באמת לפתור חלום, וזה נשמע כמו דבר שהוא מאוד מאוד מן הנמנע אצל האדם. אנחנו בעזרת השם הרצאה היום נלמד איך באמת אדם יוכל בתור ילוד אישה לפתור חלום. אגב, מה זה קשור להרצאות הקודמות? איך באמת המבנה של מודעות עצמית ומיד אחר כך חלומות, איך המעבר הזה נוצר מבחינתי? תכף תראו במהלך ההרצאה שאחד המקורות לחלום זה האישיות שלי. זאת אומרת, אדם שהוא בעל אישיות, אדם שבאמת הוא מאוד מכובד מצד עצמו, מכבד את עצמו, אדם שמאוד בוגר לחיים, מאוד רציני לחיים, החלומות שלו הם גם בהתאם. אבל הבעיה מתחילה, אדם שהוא לא רציני לחיים, אדם שהוא לא בוגר מספיק לחיים, ממילא הוא מקבל חלומות מאוד מאוד לא פשוטים וחלומות מאוד מאוד קשים. נוצר מצב שהרבה אנשים מתקשרים, עוד הרב, חלמתי חלום לא טוב. מבחינתו הוא לוקח את זה כחלום לא טוב, חלום אולי אפילו מסוכן הוא קורא לזה. אבל מה האמת? לא שזה חלום לא טוב, פשוט אני לא רוצה לפגוע בך. האישיות שלך, סליחה שאני אומר, מאוד רדודה. היא מגיעה לפסים, סתם אני אתן דוגמה. תראו לכם אדם אני בכוונה מביא את הדוגמה הזאת, אולי היא קצת דוגמה קיצונית, אבל זה נותן פן על שאר תחומי החיים. תראו לכם בן אדם שמטבעו מאוד אלים. מאוד אלים. הוא אלים מילולית, השם ישמור יש כאלה גם אלימים פיזית, מאוד אלים. חלם שרצחו אותו. אני מבין שהחלום עושה סוג של סגירת חשבון. אתה טיפוס אלים, אז תמיד גז, לפחות אם לא במודע, אז בתת מודע, שוכב לך עניין, אתה אלימים כלפיך, אז הוא מתקשר, כבוד הרב, חלמתי שהולכים לרצוח אותי. איך? הנה, חלמתי לפי כל התנאים בבוקר וזה כמה פעמים בחלום הזה, שאנשים רצחו אותי בחלום. טוב, מה תגיד לו עכשיו? שאני רואה לפי השם שלך שאתה טיפוס אלים וכו', אז זה פוגע, אז מה עושים? אני מרגיע אותו במשפט אחד. תקשיב, החלום הזה, שום דבר. והוא לא מבין. תראה מה זה? אני חולם כמה פעמים. אנשים רוצחים אותי, כמה רב, שום דבר. הרב הזה לא מבין בחלומות. הולך לאיזה אחד שבאמת לא מבין בחלומות, שמה תעשה פדיון נפש, במקרה אני הכתובת. אתה צריך לתת 1,000 שקל פדיון נפש, כמה אתה מעביר את זה אליי, כי זה מה שהוא רצה מלכתחילה. ובאמת, הרב אחר כך אומר לו, נו, רצחו אותך? לא הרב, כי התבטלה הגזרה. איזה גזרה? מי גזר? איך התחיל כל הסיפור בכלל? סתם עבודה בעיניים. אתן לכם דוגמה. לפני כמה שנים הייתי גר במעלות בצפון, נסעתי ברכבת, זה לפני 10 שנים בערך, נסעתי ברכבת, ישבתי, שמכיר את הרכבת, זה 2 כיסאות לכיוון הזה, 2 כיסאות, וכמו דלפק כזה באמצע. אז אני ישבתי בעצם במושב אחד, לידי ריק, ממולי אישה, וכנגדה איזה אחד חייל קורא עיתון. אז היא אומרת לו, עכשיו החייל היה עם כיפה. היה כזה השקיע, היה ככה. אז היא אומרת לו, תגיד, אתה מבין קצת בחלומות? אז הוא אמר לה, בטח. אני רק שמעתי, מבין בחלומות. בטח, אמרתי, חבל שאני מסריטה, אני הולך להיות פה מערכת סטנדאפ. כן, מה חלם? אני חלמתי שכל השיניים שלי נפלו. תקשיבי גברת, כל השיניים שלך נפלו, הייתה לי בדודה אחת שחלמה, כל השיניים שלה נפלו, מתה כבר מזמן. זה חלום שמתים מזה. היא התחילה לבכות, מה אתה מדבר?
אין, תדעי לך, תשאלי מי שאת רוצה. היא מסכנה בכתה, אני התערבתי. אמרתי לה, סליחה גברת, באיזה שעה, מתי חלמת החלום הזה? אז הוא ישר קם, מה זה משנה מתי? מה זה משנה? חלמה שיניים נפלו. אמרתי לה, סליחה גברת, באיזה שעה זה היה? לא, חלמתי את זה בצהריים. בצהריים? חלום שטותי, חלום לא אמיתי. תמשיכי רגיל. איך החייל התעצבן? מה הקשר לשעה? מה הקשר? סליחה, אתה לא מבין בחלומות, סליחה שאני אומר את זה, אבל אתה פגעת בה, אתה הרגת אותה לפני הזמן. כן, בטח, היא חלמה שהשיניים שם נפלו. מה התברר? היום כולם מבינים בחלומות, כולם מבינים בשמות, כולם מבינים במזלות, כולם מבינים בהתאמת זיווגים. לא השאירו מקום לרבנים. אני אומר לך, לא השאירו מקום לרבנים. ואין לי בעיה שיבינו, אבל תענה נכון. אז הנושא הזה מאוד מבולבל. תדעו לכם כלל. אחד המקורות לחלומות, אחד המקורות החזקים לחלומות, זה דווקא האישיות שלך. אדם שיש לו אישיות טובה, נינוחה, רגועה, בדרך כלל חלומות שלהם בסדר גמור. בסדר, שינוי פה, שינוי שם, אבל הכל בסדר, זה הכל תחת שליטה. אלה שהנפש שלהם לא רגועה, לא שקטה, בכלל, אנשים היפוכונדרים. אנשים שהם היפוכונדרים, מסכנים, כל שנייה חושבים, וואי, יש לי מחלה, תכף הוא הולך למות. בדרך כלל, החלומות על האנשים האלה, בדרך כלל החלומות לא פוסחים עליהם. הנה היום הוא חלם שהוא חלה ומת. מחר הוא חולם שהוא עומד להיות חולה ובסוף ימות. אחר כך הוא חולם שהוא עשה בדיקות והרופא אמר שאני לא נשאר הרבה זמן ואתה מת. ואז הוא בא להרב. זה משהו מדהים. כל הזמן אני חולם שאני חולה ובסוף מת. מה זה אומר הרב? הייתי אצל כמה רבנים, אמרו צריך פדיון נפש. תשמע, אתה היפוכונדר. האישיות שלך ברמת הבגרות הנפשית שלך מאוד מאוד רעועה. זה בא לידי ביטוי שמצטיירים לך, ותכף תראו דרך הרצאה היום, שכמעט 95% מכל החלומות הם לא חלומות אמיתיים. תמשיכו לסדר היום. אני תמיד אומר שמתוך 100 חלומות שאני פותר, מתוכם אולי 3 חלומות אמיתיים. זהו. 97 חלומות זרוק לפח. בדרך כלל ממוצע. החלומות היום הם לא אמיתיים. רק מה? זה קשור למודעות עצמית. אדם שמטפח את האישיות שלו, זה אדם שבדרך כלל חלומותיו רגועים, חלומותיו שקטים. תכף נראה, יש כמה וכמה צינורות שהם בעצם המקור לחלום. יש כמה צינורות. זאת אומרת, זה לא מה שאנחנו מבינים בדרך כלל. אדם קם בבוקר, אז מה אומר לעצמו? אבי, אני מתנצל, תודה רבה. איך? תודה רבה. לכן אני רוצה להדגיש דבר אחד, באמת להדגיש נקודה מאוד חשובה. תדעו לכם כלל, וכלל ברזל. כשאנחנו נדע את המקורות, נקרא לזה צינורות, שהם נותנים לנו את החלומות, אתה קודם כל קם בבוקר, אני גם אעשה לכם פה סטאז', אבל סטאז' ממש קטן, סוג של איך ניגשים לחלום. חלמתי חלום ואיך ניגשים. אתן לכם דוגמה, אבל תראו כמה אנחנו לא יודעים. אני עכשיו מספר לכם שחלמתי חלום, בואו נראה איך אתם ניגשים לחלום, בסדר? אני חלמתי שהלכתי בדרך, פגשתי איזה מישהו, אותו מישהו פשוט פגשתי מישהו, נתן לי מכה, כתוצאה מהמכה נפלתי, כתוצאה מזה שנפלתי הארנק שלי גם כן במקביל נאבד, היה שם סכום כסף מאוד גדול, זוכר אפילו שבחלום בכיתי, כן, זה חלום של איה, כן? סתם ממציא עכשיו. אני רואה שגם בכיתי ולקחתי זה ממש קשה
ואללה, משום מה אחר כך ראיתי איזה מישהו מת לפניי, וזהו, זה פחות היה חלום. כן, חלום קלאסי, איך שקוראים לזה. איך אתם ניגשים לחלום? תנסו לפתור. זה משהו שעבר לך באותו יום. ככה ניגשת. תודה רבה. ככה את אומרת. לפעמים זה משהו שעובר עלינו ביום, ואנחנו מפתחים את זה בחלום. בסדר? זה גישה אחת. מי יש לה גישה אחרת? פחות או נכון, את צודקת, זה בערך מה שהיא אמרה, נכון, אני לא שולל את הגישה, זה גם חשוב מה שאמרתם. מי חושב אחרת? חווים בחיי היום-יום. איך? החווים של החיי היום-יום. בסדר, עוד פעם, זה אותו דבר. המחשבות, מה שאני עובר. מי יש לו גישה אחרת? שמתם לב. אולי הוא שכח לתת למישהו כסף. אז בואו תראו. כשאתם תלמדו את ההרצאה, משהו אחר לגמרי, לא, אפילו לא בכיוון. להפך, יהיה לו הרבה כסף אם הוא יהיה להם. בואו נראה. כמעט לא ארנק. אצלנו אומרים ככה, נכון? בואו נראה, נתחיל את ההרצאה בעזרת השם. שימו לב, ההרצאה נקראת סוד החלום ופתרונו, שבעצם אני קורא לזה קורס לפתרון חלומות, איך פותרים חלומות. בעזרת השם אנחנו נריץ אחד אחד. קודם כל, למה חלום נקרא חלום? מלשון מה? חלום. למה זה נקרא חלום? חל היום אולי? חל היום. תנסי למקד את זה סביב המילה, זה מאוד יעזור. כי כשאת אומרת מילה, אני חייב לראות את זה בפנים. חל, כן, זה חלום. חל היום, אז זה כבר מילה ארוכה. לא, במילה עצמה, חלום. אוקיי. שימי לב. מלשון חולם. זה הניקוד הגבוה מכולם. קחו את כל סוגי הניקוד שאתם מכירים. יש רק ניקוד אחד שהוא גבוה, חולם, שמעון, שלום, נכון? הכל למעלה. חלום זה משהו גבוה, לא בנמצא בכלל, לנסות לחשוב שאולי זה רדוד. לא, חלום זה משהו גבוה מאוד. אבל אמרתי לפני כן שלא מתייחסים לחלומות, יש סוגים של חלומות. משמעות שנייה, בטח אלה שרחוקים לא כל כך רואים, אבל מלשון חלמון. חלמון. מה זה חלמון? אפשר להתקרב, עדיף להתקרב, וככה תראו את מה זה חלמון של הביצה? זה הצהוב. בצהוב נמצא אפרוח. איך תספר לאנשים שבצהוב נמצא אפרוח? ורק אחרי 21 יום אתה מגלה שבאמת היה פה אפרוח, אכן היה אפרוח. תדע לך, חלום זה הנה, זה המוסתר שעתיד להתגלות. זאת אומרת, הגמרא אומרת במסכת ברכות, שכמה זמן מחכים לחלום. הרבה אנשים אמרו לי, אתה יודע כמה חלמתי שאני אהיה עשיר וכלום? אמרתי לו, גם יוסף הצדיק. חלם שהוא יהיה מלך בגיל 17. מתי הוא מלך בפועל? גיל 30. אומרת הגמרא, 22 שנה, לוקח לחלום להתממש.